אנחנו ממשיכים ללמוד על שקידת התורה, כלומר, מה התנאים, הדרכים, האמצעים להצליח בלימוד תורה, בהבנת התורה, בבניין פנימי של תורה, וכו' וכו'. גדלות בתורה, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, ידוע. שני פירושים. רבי יוחנן אומר, אל ימנע אדם, אל ימנע אדם מבית המדרש אפילו בשעת מיטה, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. הוא עומד למות, ובכל זאת הוא לומד. רבי שמעון הקיש אומר, דברים מפורסמים, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליהם, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. סיפרתי, ראיתי באחד מהספרים של מישהו שאל אותי שאלה. לא, זה בספר של הרב מרדכי ציון. הוא תמיד שואל אנשים אותה שאלה. אם אדם ימות באוהל, אז אסור לכהן להיכנס לישיבה. אז אני, הוא שאל כמה רבנים, אז עניתי לו, זה מת מצווה, אז מותר. אם כן, אנחנו צריכים להבין את זה, במיוחד שלמדנו הרבה, שהתורה היא תורת חיים, היא לא באה להרוג את האדם. כתוב ברמב״ם, שמונה פרקים, פרק ד', נגד הסגפנות, שהתורה רוצה שנהיה טבעיים, מה שהיא עשרה עשרה, אל תוסיף, ספר הכוזרי מאמר ג', יש גויים שנודרים נזירות, והם הולכים כזה כדורים. למה? כי התענוגות העולם הזה הכשרות, כשרים, הם אסרו על עצמם, ואת התענוגות העליונים לא הגיעו אליהם, אז הם כרחים מכאן ומכאן. אז אתה רואה שאדם לא צריך להמית את עצמו. ואם אדם צריך להמית את עצמו בעולם הזה, אז בשביל מה אנחנו בעולם הזה? אם צריך למחוק את העולם הזה, אלא אם כן נגיד, זה ניסיון. כל העולם הזה זה דבר רע, והשם שם אותנו פה כדי שנעמוד בניסיון. הכל אפשר לומר, זאת אומרת, הכל הקדוש ברוך יכול לעשות, אבל לא נראה שזה מה שהוא רוצה. כי הרבה כתוב בתורה, ונתתי את ארצכם בעתו יום מלקוש, וסבת לגניך, ארץ הטובה, ארץ זבת חלב ודבש, ולא כתוב ארץ זבת סגפנות ומוות. לכן, הכוונה אומר המהר"ל, שאדם צריך להיות משוחרר מן העולם הזה. לא משועבד לעולם הזה. הוא קורא לזה סילוק הגשמי. ודאי
צריך להיות גשמי. פעם אמרה לי מורה חילונית, חילונית, אבל היא מאמינה בעולם הבא, ונתנה שיעור בכיתה של הבנות, שהעולם הבא הוא נפלא, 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 לעומת העולם הזה. הודיעו לה שתי בנות, שקשה להם פה, שהחליטו להתאבד. מה לומר להם? אמר, לא, לא, לא. רק מי שנכנס בדלת הראשית, לא מי שנכנס בדלת אחורית. אז אדם צריך להיות, לא להתאבד, סילוק הגשמי, אלא להיות משוחרר מן הגשמי, לא משועבד לגשמי, אלא הגשמי משועבד לך. על פי שכל, על פי תורה, על פי קדושה, אבל לא שאתה עבד, לא. ולכן, גם ביום מותו, אדם לומד תורה. אם הוא לומד תורה, כמו שנוהגים הרבה המסבירים למה צריך תורה, כי זה מביא לך בריאות הגוף, זה מביא לך עונג במשפחה וכו' וכו' וכו'. שזה נכון, אבל זה לא מהות הראשונית של התורה. אז ביום מותו, בשביל מה ללמוד? הרי ממילא הולך. יהנה, יאכל צ'יפס. אבל, כיוון שהתורה היא לא קשורה לגשמי, אז התורה היא נצחית. כשאדם מת, הגוף שלו נעלם. אז נשאר ממנו השכל, התורה. אז אדם לא צריך לשים לב לדברים האלה. זה גם נוגע לנישואין. הבחורה הזאת היא כן יפה, היא לא יפה. הבחור הזה כן יפה, לא יפה. הבלים. וזה מכשיל נישואין. כל הזמן, כל הזמן. לא, בגלל זה לא מתחתנים, ואחרי שמתחתנים כבר לא מעניין. היה בחור צולע בצורה נוראה. וכל בחורה שפגשה אותו, מיד ראתה אותו מרחוק, נרתעה. הוא אמר לבחורה, את רוצה לשמוע לי? חלמתי חלום, שאני נשוי איתך. ואת צולעת, בצורה נוראה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, בבקשה, תרפא אותה. אמר, לא, לא, לא. זה גזרה מלפניי. התחננתי, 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 הוא לא רצה. אמרתי, תראה, ריבונו של עולם, אישה צולעת זה קטסטרופה. איש זה לא נורא. אני לוקח על עצמי את הצליעה שלה. אמר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אם ככה אני מסכים. ככה הוא אמר לבחורה. אמר לך, בסדר, בסדר. והתחתנו. לא יודע אם זה סיפור אמיתי או לא, אבל זה סיפור יפה. אני חושב שהרב משה מנדלסון הייתה לו גיבנת. אני לא זוכר כמה, מורפל, אז הוא גם אמר לאשתו, זאת הייתה צריכה להיות הגיבנת שלך, אבל אני לקחתי. או, באמת, תודה רבה. אבל אני שמעתי סיפור אמיתי. היה בחור עם צלקת נוראה מכוערת בפנים. וכל בחורה לא רצתה להיפגש איתו. אמר לו הרב קניבסקי, סיפרת למה יש לך צלקת? לא, לא רוצה לספר, זה אישי. אתה צריך לספר לבחורה הבאה שאתה פוגש. אבל אני לא, אתה חייב. טוב, פקודה של הרב קניבסקי. פגש את הבחורה, ראתה אותו, רצה ללכת. הוא אמר, את מוכנה להקשיב לי למה יש לי צלקת? לא, לא מעניין אותי.
אבל הרב קניבסקי אמר שיספר. תעשי לי חסד, תקשיבי, אחר כך תלכי. כן. יום אחד הלכתי ברחוב, ראיתי ערבי מנסה לאנוס נערה צעירה. רצתי לקראתה, היה לו סכין, הוא חתך לי את הפנים. אבל ברוך השם, הצלתי אותה. הבחורה שומעת, מתחילה לבכות. הוא אומר לה, מה את בוכה? היא אמרה לו, זה אני, זה אני. 6 שנים אבא שלי מחפש אותך. אז היא בכתה, היא הסתכלה לו בפנים, אמרה לו, אתה יודע שאתה יפה? והתרתנו, והיו להם הרבה ילדים. זה לא סיפורי חסידים. אני חושב, הרב קניבסקי הוא לא חסיד. זה סיפורי מתנגדים. טוב. זה סיפור מופלא, אתם יכולים לספר. תבדקו אצל התלמידים של הרב קניבסקי את הפרטים. ככה אני שמעתי את הסיפור. אם כן, אדם צריך להיות משוחרר מן הגשמי. כי התורה זה דבר נצחי, שחובק עולמים, שמתגלה בעולם הזה, אבל קדם לעולם, הוא אחרי העולם, לכן גם ביום מותו. ספר דברים, זה שיעור תורה אחרון של משה רבנו, ביום מותו. אז אדם צריך שיהיה לו ראש כזה. אם יש לו ראש גשמי מדי, גם אם הוא לומד, הוא לא קולט, הוא לא מבין, הוא לא סופג באמת מה שיש. זה הדבר הראשון. דבר שני, אדם כי ימות, ממית את עצמו בבעלה של תורה. אין הכוונה, עוד פעם, שחייבים לסבול. אבל זה לא משנה לנו. יש אוכל, אין אוכל. רוצים אוכל, אבל אם אין, אין. לא מתרגש. יש קורונה, אין קורונה, יש פלסטיקים. לא. זה לא מרגש. הוא רעב, הוא חולה, הוא זה. ודאי צריך לטפל. אבל זה לא העולם שלו. אמר הבעל שם טוב, איפה שמחשבתו של אדם נתונה, שם הוא. איפה שזו מחשבתו. איפה מחשבתך? מה מעניין אותך בחיים? אז, אם מה שמעניין אותו דברים כאלה, א', הוא לא ילמד. מה הוא צריך לדעת על 2 אורזים בטלית, וסוחר את האומנים? מה הוא צריך כל הבירורים המוסריים, ההלכתיים, המשפטיים, הרוחניים? וגם אם הוא ילמד, זה לא... יהיה כמעיין, הנובע, פרה ורבה ושמח, וזה. הוא חש ריחוק, הוא חש מרחק, מה שנקרא בימינו, הוא לא מתרגש, הוא לא מתחבר. לכן אדם, כי ימות באוהל. אני מבקש מה. אפשר לדבר בשקט, בבקשה. בבקשה! כי יש שיעור, שומעים אותך יותר ממני. אם כן, התפיסה שלו מעוותת, היא לא שלמה. הוא לא מעיין המתגבר, הוא לא מתאהב, כי יש זרות. ה-
החתונה עם התורה לא עולה יפה. ובפרק חלק, אז זה היה שבת פי ג' עמוד ב'. עכשיו סנהדרין קוף עמוד א'. כל המשחיר פניו על דברי תורה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מבהיק אורו, זיוו, לעולם הבא. שנאמר וכולו. כל המרעיב עצמו על התורה, הקדוש ברוך הוא מסביאו לעולם הבא. שנאמר ירוויון מדי שן ותכה ונחלתך תשקיע. משחיר ומרעיב. מה זה הכוונה מרעיב? הוא רעב. חסרים לו דברים. הוא לומד תורה, הוא אוכל פחות, מרוויח פחות, גר בדירה יותר קטנה. חסרים לו דברים בעולם הזה. מה זה משחיר? החיים לא מצלצלים בפניו בכל יופיים והדרם. כמו שאומר התיכוניסט המצוי. למה? בגלל שאנחנו דתיים, אנחנו מפסידים. מפסידים כל מיני דברים. משמחים ומשעשעים ומנעימים את החיים וכו' וכו'. התורה מרעיבה ומשחירה. תשובה, הוא יקבל תמורה בעולם הבא. כי הוא מרעיב את עצמו, הכוונה לא בכוונה מרעיב. גם מה שכתוב, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, זה לא אומר שצריך לסלק מפה את הביצים, כי זה רק לחם במלח וכן הלאה. אלא אומר רבי עובדיה מברטונור על צריך כבוד, אם זה מה שיש לאכול בישיבה, לא בגלל זה, תעזוב את הישיבה. אגב, כשהישיבה הייתה בבניין הישן, רחוב הרב קוק, שבת הרב, מרכז הרב, היא הייתה מאוד ענייה, ולא היה מה לאכול. כיבשו טוב. אז תלמידים הלכו לבית התבשי. כלומר, כזאת קופה וחלק. אבל שם היו הרבה אנשים מאוד דחפו, עקפו תור וזה וזה, אמרו, אנחנו לא יכולים שם, אנחנו לא יכולים, צריך כזה כתפיים וזה לדחות. טוב, אז הרבנית נתנה, אחותו של הרב קוק, של הרב צודה, כל יום בבוקר לכל אחד, ביצה ושתי פרוסות לחם. זהו. והיו מאושרים. פעם הייתי בניחום אבלים, אומר לי אחד, מה אתה עושה בחיים? אחד מבוגר. אמר, אני לומד בישיבה. הוא אומר, כשאני למדתי בישיבה בקזבלנקה, היינו רעבים. אחר כך עברתי לישיבה הגבוהה, הגדולה, ברבת. אז היינו רעבים בגדול. ועכשיו שמעתי שיש ישיבות שאפשר לקבל כמה שרוצים לחם. גם אצלכם זה ככה? אמרתי, כן, כן, אפשר לקבל. לא מה שרוצים לך. אז זה הכוונה אם. זה לא סיבה לעזוב את הישיבה. רבי יוחנן ואילפה למדו בישיבה. לא היה להם מה לאכול, לא היה. זה לא כמו היום שיש משרד. שום משרד, שום כלום. יושבים לומדים. אמרנו מה נעשה. פיקוח נפש, נלך לקיים בעצמנו, לא יהיה בחייבים. הלכו בדרך, ישבו לנוח מתחת סלע, נשענו על סלע. פתאום רבי יוחנן שומע שני מלאכים שאומרים,
אחד השני. אתה רואה את הבן אדם הזה? הוא עזב את הישיבה כדי ללכת לעבוד. נפיל עליו את הסלע. אמר רבי יוחנן ליפה, שמעת משהו? לא. אז זה נאמר לי, אני חוזר לישיבה. אילפה המשיך, עבד, גם היה תלמיד חכם ענק, מוזכר בגמרא לפעמים. רבי יוחנן נעשה ראש ישיבת ארץ ישראל. אז אם, למה? כי זה לא מה שמעניין אותו. אבל אז זה לא ישר. איזה מין עולם, כמו שאמר התיכוניסט. בגלל שאני דתי אני מפסיד, לא, תרוויח הרבה בעולם הבא. אותו דבר, משחיר, הוא לומד תורה, הוא לא הולך לקולנוע, הוא לא מסתכל סרטים מעניינים, קשרים, לא משנה, באינטרנט, הוא לא עושה טיולים, הוא לא מפטפט עם חברים, מה אתה משביט ממנו שמחת החיים? תשובה אל תדאג. בעולם הבא יהיה לו פי כמה. נכון. יש קושיה יותר קשה. על צדיק ורע לו. יש הרבה אנשים בעולם הזה סובלים. המון. יש שם רעב, 800 מיליון, יש סובלים של מים נקיים, 1.5 מיליארד, יש סובלים ממחלות, יש סובלים מעוני, יש סובלים משנולדים עם מומים, או של ילדים עם מומים חמורים, יש סובלים כניסויים גיהינום, יש סובלים כי הם רווקים, רוצים רשימה? יש סבלו מהשואה? אז מה, איך אני מחזיק מעמד? בשבילך נכתב ספר שלם, ספר קהלת. איך להחזיק מעמד במצבים קשים. ולא להישבר וכו' ולא להתרסק. היה פעם בחור אחד, עכשיו הוא תלמיד חכם גדול, היה בחור, היו לו הרבה הרבה צרות, הקשיב את ההקלטות של השיעורים שנתתי לפני 40 שנה בספר קהלת במכון מאיר, ערך כל השיעורים, יצא מזה ספר, והוא נרפא בזכות ספר קהלת. אבל ספר קהלת מודה, אין לו פתרון. וגם אם אני עוזר לך להחזיק מעמד, אבל זה לא אותו דבר, מחזיק מעמד במחנה השמדה, ומי שחי חופשי במדינת ישראל, נו מה? אין אפשר להחזיק. לכן הוא אומר, פתרון אחידה הוא בעולם הבא. הבל הבלים, אמר הקהלת, הבל הבלים. אשר יעמול אדם מתחת השמש. תחת השמש. אבל לא מעל השמש. כלומר, הפתרון הסופי של המצוקות הנוראות הוא העולם הבא. וגם העניין שלנו, לא מדובר על ייסורים נוראים וכו', אלא מדובר שבגלל שהוא לומד תורה, לכאורה הוא מפסיד. תשובה, אל תדאג, תקבל פיצוי בעולם הבא. קושיה. איך אני מקבל פיצוי בעולם הבא? אז בשביל מה כל העולם הזה? טוב, אבל קושיה. כתוב בגמרא ברכות י"ז. העולם הבא, אין בו אכילה ושתייה. אז איזה פיצוי אני מקבל? המוסלמים יש לנו עולם הבא, שאוכלים כל הזמן, ועוסקים בעריות כל הזמן. אבל אנחנו אין אכילה ושתייה. אז זה ממש לא פייר. בקושי אני אוכל ושותה פה, אומרים לו,
בוא בעולם הבא יסתדר. מגיע לעולם הבא, אין כלום. עוד יותר גרוע. וחוזרת הקושיה הגדולה. גם מסילת ישרים אומר. האדם נברא כדי להתענג בעולם הבא. כי אם היה נברא להתענג בעולם הזה, העולם הזה לא נברא טוב. הוא לא מספק לאדם תענוגים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, היה בורא עולם הזה עם תענוגים. והוא לא כזה. יש מלא תקלות ובעיות וכו' וכו' וקורונה. אלא זה להתענג בעולם הבא. אז בשביל מה כל העולם הזה? במיוחד שאנחנו מלמדים, אמרנו, בשם כוזרי ועוד הרבה ספרים. קידוש השם בעולם הזה. תשובה. חשובה מאוד. העולם הזה והעולם הבא זה שני עולמות נפרדים. זה אותו עולם. בכלל. בהוויה של הקדוש ברוך הוא בעולמות אין פירוד. הכל אחדות. אתה רואה פירודה. על מה זה פירודה? פה יש כיסא אחד, כיסא שני. פה יש אור, פה יש חלון. פה יש כיסא, פה יש בן אדם. פה יש כובע, פה יש אף. פה יש ציר של דלת שעושה וכן הלאה. מלא מלא דברים. אתה טועה. זה מבט שטחי. באמת, הכל אחד. כמו שגוף האדם הוא אחד. יש יחסי גומלין בין כל החלקים, וכל משפיע טובה וברכה על הכל, או משפיע רע על הכל. טוב, זה זריקה פה, בכתב, שנקרא חיסון קורונה, אבל אם יהיה לי קורונה בפה, או בלב, לא, לא, לא. עובדים יחד. כל הגוף. העולם הזה והעולם הבא, זה לא שני עולמות. זה עולם אחד. העולם הבא נקרא עולם הבא, העולם ההולך ובא. לא העולם שיבוא, אלא העולם הבא. הוא בא ובא ובא ובא. וגם כשנהיה בעולם הבא, יש עולם הבא אחריו. הבא אחריו, הבא אחר. אז אולי עכשיו היום אנחנו בעולם הבא? מבחינה מסוימת כן. לעומת הגלות, לעומת השואה, זה עולם הבא פה. אבל זה לא נפסק. תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר וילכו מחיל אל חיל. כלומר, אי אפשר לומר, אולי יום אחד נגיע לעולם הבא סופי, אין עולם הבא סופי. כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים על כולם. העולם הזה הוא הופך לאט לאט לעולם הבא. הבא, הוא בא, הוא בא, הוא בא, הוא בא, הוא בא. לא יבוא. פעם מישהו הראה לי, איך קוראים לזה, יוטיוב, חצי דקה. פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שאיננו תלמידיו כידוע. אז המראיינת שאלה אותו, אתה מאמין במשיח? אמר, אני מאמין במשיח שיבוא. כלומר, הוא לא מאמין במשיח שבא. זה לא מישהו במשיח. לא יבוא משיח. לא בא משיח, אלא זה כזה רעיון, יבוא. לא נכון, ברור שבא משיח. אבל אומר הרמב״ם, בסוף הלכות מלכים, המשיח זה לא סוף דבר ואחרי דבר. המשיח זה יעזור לנו, יהיה מנוחה וכולו, להגיע לעולם הבא. העולם הבא והעולם הזה זה רצף. כתוב, שבת, אחד משישים מעולם הבא. ובזמירות, מעין עולם הבא. ובישיבת קרם ביבנה ברכות י"ז, תראה עולמך בחייך. והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם אלוהים, בתוככם.
עולם הבא? פה. בכל זאת צריך לעשות סדר. כשחזל אומרים עולם הבא, זה כולל שני מושגים. יש עולם הבא, אחרי שאדם הוא מת, הוא לא נמחק, יש נשמה, זה נקרא עולם הנשמות. יש עולם הבא, אחר תחיית המתים, שזה פה, שזה נקרא עולם התחייה. עולם הנשמות, עולם התחייה. כשחכמים אומרים עולם הבא, לפעמים מתכוונים לעולם הנשמות, לפעמים לעולם התחייה, לפעמים לשניהם, לפעמים מחלוקת ראשונים. כל ישראל יש להם חלק עולם הבא שנאמר, ירשו ארץ. הארץ, לא, זה עולם התחייה. לא, אומרים החולקים. הארץ העליונה. זה עולם הבא, זה עולם הבא. עולם התחייה הוא פה. קמים לתחייה פה. עולם הנשמות הוא בלי גוף. אין אכילה ושתייה. הרמב"ם אומר, בהלכות תשובה, עולם הבא, אין אכילה ושתייה ובלבד. מקשה עליו הרב"ד. זה הרב. אומר שבעולם הבא אין גוף. לא נכון. כתוב שעושים קידוש. וכתוב הוא מכבד ברכת המזון, בכוס של ברכה, בכוס של ברכת המזון, לא כוס של קידוש, וכן הלאה. אז יש גוף. אחר כך הוא מתפייס ואומר, אולי יש גוף כמו גופו, גופם של מלאכים, גוף של אליהו הנביא. כלומר, עולם התחייה זה עולם פה, אבל אחר לחלוטין. זה מהפכה, עולם התחייה. אז למה הרמב״ם דיבר על עולם הנשמות ולא עולם התחייה? זה קשור למלחמה הגדולה של הרמב״ם נגד הגופניות. המוסלמים, גופני, גופני, עולם הבא, נוכל, נוכל. אומר הרמב״ם, בעולם הבא אין גופניות, אין. תכניס לך בראש. וגם הקדוש ברוך הוא, אין לו דמות הגוף, ואין לו גוף. מלחמה נגד הגופניות של הקדוש ברוך הוא ושל העולם הבא. הותקף הרמב״ם. לא רק על ידי הרב"ד, הרבה. אז אתה כופר בתחיית המתים. אני כופר בתחיית המתים. הרי אחד משלוש עשרה עיקרי אמונה שבנויים על הרמב״ם, שאני מאמין בתחיית המתים, שזה לקוח בתמצית מהקדמה לפרק חלק, שם יש באריכות 13 עיקרי אמונה. אבל זה נכון, אבל על עולם הנשמות דיברת הרבה, ועל עולם התחייה דיברת מעט. הוא אומר, מה, זה הולך לפי קילו? השמה ישראל זה לא חשוב. השם אלוקים זה לא חשוב, כי זה רק פסוק אחד. אבל נדרים, מלא פסוקים. מכל מקום הוא כתב, איגרת שלמה, איגרת תחיית המתים. למה אני צריך תחיית המתים? למה לא די לי עולם הנשמות? כי צריך פה. אבל זה פה אחר לחלוטין. שאנחנו לא יכולים להבין מה זה. אנחנו גם לא יכולים להבין מה זה עולם הנשמות. בגמרא ברכות סוף פרק ה'. כל הנביאים נתנבאו למות המשיח. מות המשיח, אומר רמב״ם, זה בעולם הזה. בסוף הלכות מלאכים. אין ניסים. אותו טבע, אותם סדרי טבע. הכל רגיל, רק תחזור המלכות לישראל. זהו. מלכות נתניהו? או מלכות גנץ. הוא לא נכנס לזה. העיקר לא מלכות הטורקים, ולא מלכות הבריטים. איך אומרים המדרש? אמר רבי ממשלה,
נתניהו ולא טורקים, בני גנץ ולא בריטים. מדרש פורים כזה. הוא לא נכנס לזה, אבל תחזור. אבל אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, אין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. אפילו הנביאים שרואים למרחוק אינם מתעששת לגבי עולם הבא. גם הם לא יודעים. קושיה. אם הנביאים לא יודעים מה זה עולם הבא, עולם הנשמות, עולם התחייה, אתה מוכן להסביר לי למה יש כל כך הרבה דברים מהחכמים על העולמות האלה? וכי הם יותר גדולים מהנביאים? ודאי שלא. אלא מסביר האדמו"ר השלישי, הצמח צדק, בספרו דרך מצוותיך, שיש להבדיל בין ידיעת מהות וידיעת מציאות. פה יש רשם קול. אני יודע שזה קיים. אתה מקליט, רק אפשר לשמוע. אבל אני לא מכיר את המהות של זה. שזה יצר ללמוד הרבה מאוד אלקטרוניקה וכל מיני דברים. גם האוטו, אתה לא יודע. אפילו המוח שלך. אתה יודע שיש לך מוח, כן, ברוך השם. אבל אתה לא יודע איך זה פועל מוח. הרי זה סתם תאים. תאים רכים כאלה. איך בתאים הרכים יש הספוזקים הראשונים האחרונים? איך יש רגשות, איך שיש רצונות, איך יש תשוקה על ריבונו של עולם, יגיעים איזה תאים כאלה שזזים או לא זזים. אז יש לי ידיעה, יש אחד חוקר על השואה, יודע המון דברים, חוץ מדבר אחד. הוא לא היה במחנה השמדה. אין לו ידיעת מציאות. אני יודע הרבה דברים, נגיד, על הקוטב הצפוני. אבל לא כמו אלה שהגיעו לשם. אדמונסן, או לפני, אני לא יודע, 1,000 שנה, אריק האדום, ויקינגים, שהגיעו לגרוינלנד. גרוינלנד, גרינלנד. גרינלנד זה הכוונה הארץ הירוקה. היא בכלל לא ירוקה. הוא רימה את האנשים שיבואו לשם, אמר, זה ארץ רחוקה. לא ירוקה בכלל. הוא כבר ידע איך עושים תעמולה, תעמולת בחירות. אבל סך הכל התיישבו שם, גם הבן שלו, לייף. אז אני ודאי יודע יותר דברים אם ילמד גיאוגרפיה מאשר אריק האדום. אבל הוא היה שם. מה שהנביאים מדברים הם שם. הנביאים מדברים על בית המקדש שיבנה הם שם. הם שם. אמר הרב שכבר חסיד עם השם ברך לי, על הרב קוק שיצאו ספרים על התריה, הוא מדבר על בית המקדש והקורבנות. אמר, זה רוח הקודש, הוא שם. אם כן, אנחנו לא מבינים מה זה, לא עולם הנשמות ולא עולם האהבה, עולם התחייה, ואנחנו יודעים שיש. אבל זה רצף. העולם הזה עובר עולם הבאיזציה איטית. אמר רבינו הרב ציודה, מיליוני הפלורסנטים שיש בטרקלין, הם מאירים בפרוסדור. זה לא שיש פרוסדור, מגיע לסוף הפרוסדור, יש דלת, דינג, טרקלין. כמו במשחקי מחשב, לוחץ כפתור, הכל מתחלף. לא, זה רצף. גם הנוצרים, מוסלמים, שמאמינים בביאת המשיח, הם לא מאמינים במשיחיות. משיחיות הכוונה תהליך איתי, עקבות משיח, רגלו של משיח. לאט לאט אנחנו מתקדמים אל המשיח על ידי מאמצים. הם אומרים לו, העולם קטסטרופה, ופתאום יגיע המשיח.
אבל אנחנו יודעים שיש פסוק, פתאום יבוא המלך אליך לא. אבל הפתאום הזה הוא בנוי על מאמצים ארוכים. לאט לאט. הרי חכמים אמרו שהמשיח נולד לפני 2000 שנה. וגם החכמים עשו הרבה חשבונות, יבוא משיח, יבוא, יבוא, ולא בא. הוא כן בא, הוא בא בדרגה. אז מה שכתוב לעתיד לבוא, אתה תהנה, פה אין לך מה לאכול, אתה רעב, בעולם הבא לא תהיה רעב. זה לא שבעולם הבא יקבל כל מיני סטייק עם צ'יפס. ברור שמדובר על תענוג רוחני, שהוא יותר גדול מתענוג גשמי. אבל זה אני כבר יכול לטעום פה. גם פה אדם תואם תענוג גשמי, רוחני. לא אמרתי שלומדים תורה בשביל זה, אבל זה עובדה. גם פה. יותר תענוג רוחני, יותר תענוג רוחני. לכן אדם הוא מאושר. אומר הרמב״ם אגב. בספר הקדמה לפרק חלק. אכזבה. העולם הבא. אין מה לאכול, אין מה זה, אין מה זה. אומר הרמב״ם תגיד. מה אדם אוהב יותר? כבוד או אוכל? כבוד. בואו יעשו, יגידו, או, הנה, או, מותר, מוכן לוותר על ארוחה. אבל כבוד זה לא דבר גשמי. זה כזה מין ג'וק בראש של הבן אדם, שכולם אומרים לו, זה סלם אליקום, אז הוא מרגיש. אז זה לא דבר גשמי. ואדם פעמים מאבד את הכבוד, בשביל זה הוא מתאבד. ובשביל הכבוד הוא מוכן לשלם מיליונים. כמו אלה שקנו את הכהונה הגדולה בכסף, בסכומים אדירים. מכיוון שלא היה צדיקים, נכנסו לקודש הקודשים ומתו. אז היו קושרים חבלים, וכשמתו היו מושרים אותם החוצה. תגיד, אתה מטורף לגמרי? אתה קונה כהונה גדולה בכל כספך, ובסוף אתה מת, למה אתה עושה את זה? כובד. כמו שאומר מבטא אשכנזי, בשביל כובד. אז אתה רואה, אומר הרמב״ם, כובד אף על פי שזה לא גשמי. לא, הוא לא אומר כובד, הוא אומר כבוד. כבוד אף על פי שזה לא גשמי. אדם נהנה מזה. יש הנאות כאלה. ואותו דבר, אור. מסכן, אני מפסיד דברים. החיים שלי חשוכים. תלמיד ישיבה קודר. ככה זה אנחנו נראים? פעם במילואים החבר'ה אמרו לי, בוא, בוא איתנו. לאן? הולכים שם ממול, אני יודע, בית קפה, בית משהו, לבר, להנות קצת. אמרתי לו, תודה רבה. מסכן, הדת שלך אוסרת. א', זה לא הדת שלי, זה הדת של כולנו. ב', אני לא, אני אומר, תגידו, אתם רואים, מכירים אותי, אני נראה מסכן? לא, לא, באמת לא. מה אתה, אבל אני מעדיף ללמוד ספר הזה רמב״ם. לקחו, תסתכלו, לא הבינו מה אני רוצה מהחיים. אבל ודאי שיש לי אור, מה אין לנו אור? אבל זה אור אחר. שיהיה בעולם הבא. אבל גם האור הזה של העולם הבא, תואמים אותו פה. זה רצף. כן, הוא רצה לשאול, זה שבעולם הזה, בעולם הבא. תענוג רוחני. כן. בין זה, בין אפיקור. האפיקור הוא בעד תענוג רוחני, אבל בלי ריבונו של עולם. אנחנו אמרנו תענוג רוחני, היה צריך לומר את המילים המדויקות של הרמח"ל. להתענג
על השם. והוא כופר בשם. הוא מדבר על תענוג אינטלקטואלי. אז הוא מדבר. גם הגמרא זה תענוג אינטלקטואלי. אבל לפעמים זה באמת כאב ראש, מפוצץ. וזה לא תענוג אינטלקטואלי. זה מאוד קשה. כמו אותו תלמיד שהיו תוספותים כל כך קשים, ששברו לו את מצב הרוח, אז הוא גזר אותם במספריים ושם בגניזה. אמר לו חכם אחד, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. הוא מדבר על תענוג אינטלקטואלי. אז יש שאלה טובה. האם אפשר ללמוד תורה בשביל תענוג אינטלקטואלי? לא. זה לא נקרא לשמה. אלא אומר בהקדמת אגלטל, שנדמור מסוחצ'וף, וגם בספרות התורה. אם יש גם תענוג אינטלקטואלי, זה בסדר. כי זה מהות התורה. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. יש בדיחה כזאת. אחד אומר לחברותא שלו, תראה, יש סוד שמציק לי, אני מסתיר ממך כבר 7 שנים. אני גוי. אתה גוי? אז מה אתה עושה בישיבה? אצלנו ברוסיה מחפשים אתגרים אינטלקטואליים גבוהים. לא מצאתי אתגר אינטלקטואלי יותר גדול מהגברה. אומר, אבל אם אתה גוי, אסור לך לשמור שבת. אתה חושב שאני לא יודע? כל שבת אני עושה עבירה אחת. איזה עבירה? לא ראיתי. אני מטלטל את הטלית שלי לבית הכנסת. אבל יש עירוב, ואתה סומך על העירוב שלהם? אז זה בשביל התענוג האינטלקטואלי. נכון, גויים שמו לב לזה. יש כזה בדיחה. שאיזה פרופסור גוי אמר לרב, תלמד אותי גמרא. טוב, קודם נראה אם אתה מוכשר לזה. אני אעשה לך תרכיב. שני אנשים עובדים על הגג, לתקן, נופלים דרך הערובה, מפויחים. אחד מפויח, אחד נקי. מי יתרחץ? המלוכלך מתרחץ, הנקי לא. המלוכלך יראה את הנקי, שהוא נקי, יחשוב שהוא נקי. והנקי יראה את המלוכלך, יחשוב שהוא מלוכלך. לכן המלוכלך לא יתרחץ והנקי יתרחץ. שאלה ב'. שני אנשים נפלו בערובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? הנקי יתרחץ, המלוכלך לא. הנקי, המלוכלך יראה שהנקי נקי, הוא לא יתרחץ. הנקי, הסתכל בראי! יראה שהוא נקי, אף אחד לא יתרחץ. שאלה ג', שני אנשים עובדים נפלו בערובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי מתרחץ? אף אחד. הנקי יסתכל על המלוכלך, יראה שהוא מלוכלך. אז הוא אומר, גם אני מלוכלך, יתרחץ. והמלוכלך יסתכל בראי, יראה שהוא מלוכלך. אז הוא יתרחץ, יוצא ששניהם יתרחצו. שאלה 4. שני אנשים נפלו בערובה, אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? שניהם. הם יודעים שניהם שיש ראי. שניהם יסתכלו בראי, הנקי לא יתרחץ, המלוכלך יתרחץ. טוב, שאלה 5. שני אנשים נפלו בערובה, אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? המלוכלך, כן, הנקי לא. ואתה חושב שמישהו שנופל בערובה הוא לא שובר עצמות ואין לו משהו אחר לעשות ולהתרחץ? לך, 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 לך מפה. כלומר, התענוג האינטלקטואלי זה לא העיקר. אז יש שאמרו בהתחלה, כשהמציאו שיטת הפלפול, רבי יעקב פולק, רבי שלום שכנה, ראש ישיבת לובלין, שהוא היה חותנו של הרמ"א,
אמרו שיש שמגזימים בפלפול. מחפשים בפלפול יותר מדי הנאה אינטלקטואלית. יכול להיות. זו לא המטרה. אבל היא מתלווה. היא מתלווה. אכן הבנו את היסוד, את היסוד. התורה היא דבר עולם הבאי. היא דבר מנותק מן העולם הזה. אבל היא גם מאירה בעולם הזה. וזאת המטרה. לא לשכוח, זה טרקלין, זה פרוזדור. העיקר זה הטרקלין. אבל גם הפרוזדור, הוא הולך ולהיות טרקלין. יש אפילו שיר של חסידי נוברדוק. נראה אם אתם יודעים לשיר. אני לא. עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה, עולם הבא, עולם הזה דומה לפרוזדור, עולם הבא דומה לטרקלין, אוי, התקן עצמך בפרוזדור, כדי שתיכנס לטרקלין. איי, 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 איי. אתם רואים שנהנים מלימוד תורה? טוב, עד כאן.